שלושה שבועות אחרי שנעצרו, כתב אישום חמור הוגש היום לבית הדין הצבאי נגד חמישה חיילים מגדוד נצח יהודה. חבלה בנסיבות מחמירות, זה האישום נגד הלוחמים, שעיקו את צייניו של המחבל שהרג את חבריהם בגבעת אסף. שעה שידי העצורים היו כבולות באזיקים ועיניהם מכוסות, עיקו הנאשמים את שני העצורים במכות אגרוף, במכות עם יד פתוחה, בסתירות, בבעיטות וכן באמצעות חפצים קיים. כתב האישום מתאר גם איך אחד החיילים מתעד את המכות בזמן שחבריו מעודדים ומשמיעים קריאות שמחה. הם גם הסירו את כיסוי העיניים שהיה על עיניו של אחד העצורים למשך זמן מה, כדי שיראה כיצד מכים את העצור השני. שניים מהחשודים נאשמים אף שמחקו הודעות מהסלולרי לאחר האירוע. אני קורא לך, אדוני ראש הממשלה ושר הביטחון, מי כמוך יודע שתופרים תיקים במדינה באזרחות, והנה תופרים גם בצבא. נצח יהודה לא ישקר, תעשה את הכל כדי לבטל את החרפה, לבטל את כתב האישום ולתת חנינה ללוחמים כבר היום. הקצינים בגדוד שמעורב בימים אלה בארבע חקירות מצח העידו אחד אחרי השני. מפקד הגדוד סיפר כי בדרך כלל מתקיים תדריך ערכי, אך אינו יודע אם זה קרה הפעם. התדריך כולל מה המשימה, מה השיטה, הוראות פתיחה באש, מה קורה עם העצורים לאחר מכן, מי לוקח אותם, מה שיטת הפעילות, ולעיתים מדברים על נושא של ערכים בלחימה. חוקר, תרם הפעילות בוצע תדריך, המגד, אני לא יודע להגיד לך, הוא עבר תדריך, אבל לא הייתי חלק מהתדריך, הפעילות הוא עברה דרך הסמגד. הסמגד אגב העיד שראה את העצורים יוצאים מהרכב כמו שנכנסו. סרן ד' מפקד הפלוגה מודה שלא הייתה הכנה ראויה. אם היו יודעים שבאותו לילה אסם ברגותי הולך לייצר, הייתה צריכה להיות הכנה מנטלית לחיילים ודברים היו נראים אחרת. למחרת בבוקר היינו מתעוררים עם כותרות אחרות בעיתון. אנחנו דורשים בזאת שתשחררו את חברינו, הם לא מחבלים, הם לוחמים, עד מתי מדינה של שמאלנים? מפקד המחלקה עצור גם הוא, חשוד שעמד מנגד ולא התערב, החיילים צפויים למאסר בפועל של חודשים ארוכים. בסנגוריה הצבאית שמייצגת את החיילים מסרו בתגובה, אנו סמוכים ובטוחים שבסופו של המשפט התבררו העובדות והנסיבות ופני הדברים יראו אחרת. מדובר בלוחמים מצטיינים שחבריהם ליחידה נרצחו רק לפני חודש בידי מחבל, ונכפתה עליהם סיטואציה בלתי אפשרית להוביל למעצר את המחבלים שהיו מעורבים ברצח חבריהם. למרבה הצער, כתב האישום שהוגש משקף חוסר הבנה מצד המערכת למצב הבלתי אפשרי שבו היו נתונים החיילים.